שלום, שלום לכולם, אני דוגי סטייל ואני לא ממש מעלה סרטונים, אולי אני אתחיל עוד מעט לעלות סרטונים לערוץ הזה. ובינתיים, מה זה לך מפה? לא, יופי. ובינתיים, טוב, היה לי סרטון אחד, מחקתי אותו בגלל שחבר שלי דרש, לא אהב אותו, הוא שם אמר משהו מוזר, אז הוא רצה שאני אמחק את זה. וזה הערוץ שלי, אני אעלה בסרטונים אולי אחר כך, זה ערוץ חופשי שלי. אני אעלה סרטונים בערוץ חדש, MLG DJ, שבו השתתפו איתי MLG גולדן פרדי שלב. אני הופעתי בהרבה סרטונים שלו. לא רשמתי טוב, לא נורא. הנה, הופעתי בהרבה סרטונים שלו. הוא גם בן דוד שלי. עם עוד מישהו, ג'ווינגר גיימינג, רגע, אני רשום. ג'ווינגר גיימינג, דוד. אני הופעתי גם בסרטונים, בחלק מהסרטונים שלו, ולמה זה לא מצא, לא נורא. הנה. טוב, לא נורא. הופעתי גם בחלק מהסרטונים שלו, ובילדר קראפט אייל, לא בטוח אם אולי ראיתם אותו בסרטונים של אחד מהם או של מישהו, אבל אני לא בטוח אם יש לו ערוץ. רגע, אני מחפש, לא רשמתי טוב, לא נורא. לא נראה לי שיש לו ערוץ, אבל הוא יופיע איתנו, אולי ראיתם אותו בחלק מהסרטונים של דוד או שלב או של מישהו אחר. ואנחנו נפתח את הערוץ הזה עם כל אלה. בבקשה תיתנו לייק וסובסקרייב. בשם הבינתיים של זה, אם תאהבו תגידו, זה MLG DJ, הנה, או בקיצור MDJ כמו שאתם רואים. ואנחנו בעצם נעלה שם סרטונים, ויהיה כיף, סבבה. מה שנעשה בו יהיה שאני שוכח. טוב, אנחנו נצלם סרטונים מצחיקים, כל מיני. ותודה שראיתם את ההודעה הקצרה הזאת. כמו שאתם רואים, אני מצלם תוכנת צילום לא ממש טובה, התחלתית, כי עדיין אני לא ממש התחלתי. אנחנו נצלם סרטונים, כל אחד, משהו נורא יפה, נורא נחמד, כל פעם מישהו אחר יצלם, או שכל סרטון יהיו עליו 4 סרטונים, כאילו יהיו 4 סרטונים על כל סרטון, אחד מהזווית שלי, אחד מהזווית של דוד, אחד מהזווית של שלב, אחד מהזווית של תומר. מה אתם מעדיפים? שכל פעם מישהו אחר יצלם את הפרק, או שכל 4 יצלמו על אותו פרק באותו זמן? בבקשה תענו בדסקריפשן. תודה רבה על הצפייה, ויאללה ביי.